חודש טוב, חורף טוב, בעזרת השם. אני רוצה בראשית דבריי להתייחס למצב הביטחוני היום במדינה ולשאלת רבים כיצד מתמודדים עם המציאות הזאת שנקלענו אליה עכשיו, איך אפשר להתמודד גם ברמה הפרטית, המשפחתית והלאומית בכלל, להתמודד עם המציאות הזאת. בשביל להתמודד עם הדברים האלה צריך מבט יותר רחב, מתוך כך להתייחס אל העכשוויות, אל מה שקורה היום, אתמול, וכל הדברים האלה. המלחמה היה בינינו ובין אומות העולם והערבים בדור שלנו, מלחמה ארוכה מאוד, אלפי שנים כבר. לובשת צורה, פושטת צורה, פעם ככה, פעם אחרת. עכשיו זה המלחמה הזאת, כפי שאנחנו רואים, פשוט קמים אנשים ורוצחים, אם אפשר לקרוא להם אנשים בכלל. וצריך לדעת להילחם כנגד הדבר הזה. זו מלחמה ארוכה כאמור. יש כלל גדול, מי שהיה בצבא מכיר את הכלל הזה. אתה נלחם נגד מישהו, אתה צריך לדעת מה המטרות שלו. מה המטרות של האויב? מה המטרה של הרוצחים האלה ושולחיהם? אנחנו יודעים שיש להם שולחים, הם לא באים באופן פרטי, זה לא עניין פרטי. המטרה שלהם במלחמה הזאת, להוריד לנו את המורל, להשפיל אותנו, לדכא אותנו, לייאש אותנו חס ושלום. זאת היא המטרה, המטרה המיידית. המטרה הכללית, אנחנו יודעים טוב טוב. המטרה היא פשוט לגרש אותנו מארצנו. זאת היא המטרה שלהם. וזאת היא המלחמה בימים האלה, בעבר היו מלחמות אחרות. במלחמה צריך לזכור תמיד, קודם כל, לא צריך לשחק לידיים שלהם. אנחנו לא צריכים לרדת במצב הרוח שלנו ולהיות מדוכאים ומסכנים ואומללים וכל הדברים האלה, ומיואשים בוודאי שלא מהדברים האלה. אדרבה, צריך אמונה וצריך ביטחון, שני הדברים האלה. אמונה וביטחון. ולא לשחק למטרות שלהם. זה כאן מדבר כאזרח, כאזרחי ישראל וכל זה. צריך להתחזק. אבל אני רוצה כאן לומר, על מנת להתחזק, שנבין את הדבר, כל מלחמה יש לה התחלה ויש לה גם סוף. זה כמו בספורט, כמו במשחק כדורגל. מה שקובע במשחק כדורגל, אני לא יודע אם אתם יודעים, זה התוצאה, נכון או לא? נכון או לא? התוצאה במשחק קובעת או ההתחלה? התוצאה, איך אתה אוהד כדורגל? התוצאה היא כמובן. מה, אוהד של מי? הכדורסל. הכדורסל, אותו דבר, אותו פרינסיפ, התוצאה. מאז שקמה מדינת ישראל ועד היום, הערבים התנפלו עלינו, ובכל התנפלות כזאת, בכל מלחמה כזאת, התוצאה הייתה ניצחון מוחץ שלנו עליהם. מלחמת השחרור התנפלו עלינו 7 מדינות, היינו כאן מעט מאוד יחסית, 600,000 יהודים, והם 7 צבאות, והם תותחים וטנקים ומטוסים, מה לא. והם חטפו בלשון הספורטאי נוק-אוט. כולם פשוט ברחו מלחמת השחרור. מלחמת ששת הימים היינו, מלחמת לא, ששת הימים, כן. התנפלו עלינו באותה מטרה בדיוק, להשמיד אותנו. מה הייתה התוצאה? נוק-אוט. מה זה נוק-אוט גדול? כל סיני, ישע, רמת הגולן, ואם היינו רוצים, היינו יכולים להתקדם הלאה. אבל נחלטנו אותו עד כאן בפוס בשלב זה. זה היה מלחמת ששת הימים. מלחמת יום כיפור. היינו באמצע יום כיפור,
חיילים היו בבתי כנסת, היינו קשורים בידיים, התנפלו עלינו. מה הייתה התוצאה? אתם לא זוכרים, אתם לא נולדתם עוד. היינו 100 קילומטר מקהיר, ואם היינו רוצים, היינו כובשים גם את קהיר. ו-40 קילומטר מדמשק, ואם היינו רוצים, היינו כובשים את דמשק. תוצאה טובה, נכון? תוצאה טובה. מלחמת שלום הגליל הראשונה, מי שזוכר איפה היינו? בירות, מישהו היה בבירות, לא הייתם בבירות. אבל היינו בבירות. כל המלחמות שאנחנו נלחמים כאן בדור הזה, אנחנו מנצחים בגדול וננצח בגדול. עכשיו תשאלו אותי מה תהיה תוצאה של מלחמת הסכינים, תשאלו אותי. ננצח בגדול. עכשיו איך, תשאלו אותי איך. פשוט, הערבים, איך נאמר שם על המצרים, אשר זדו עליהם, רש"י אומר, בקדרה שהם רצו לבשל, הם התבשלו. באותה גדרה הם התבשלו. הם מבשלים את עצמם, על ידי כל הדברים האלה, ממש לי את עצמם. אני עוד זוכר, מלחמת ששת הימים, זכיתי להיות שם, איך עשרות אלפי ערבים ברחו מן הארץ. לא אמרנו להם שום דבר. הם בעצמם ברחו מכאן. מלחמת יום העצמאות, מאות אלפים ערבים ברחו מן הארץ. ואני שואל את עצמי כל הזמן, מתי הערבים האלה יברחו מן הארץ? אתם לא שואלים את עצמכם את השאלה הזאת? מה יביא אותם לברוח מן הארץ, אתם חושבים? מי יביא אותם לברוח מן הארץ? בורא עולם. יכול להיות, אני אומר, אני לא אומר ודאות, כי לא הנביא אני, שהתוצאה של המלחמה הזאת וכל המאבקים, כל מה שעושים, פשוט, הם יברחו מכאן. למה לא? הבא להרגך, מה? דרך אגב, זה יהיה הדרכה פרטית לכל אחד מהתלמידים וכל אחד מאזרחי ישראל, שהיום באמת הם גילו כאן, מגלים כל הזמן, מעשי גבורה כאן ממש. ברוך השם, יש לנו צבא, משטרה, משמר הגבול, והם פועלים ועושים באמת מסירות נפש עצומה, את כל עבודתם נאמנה. אבל הפעם גם הצטרפו הרבה אזרחים. רואים ערבים, נסכין, מה עושים? הבא להרגך, מה? איך? איך? מה, אתם לא יודעים איך? כל מה שיש. לא לפחד. לא לפחד. לא לברוח. זה, ככה מנצחים במלחמה. לא על ידי בריחות, אלא אדרבה. מתקפים אותך, תנפל אליו. אני אומר, זה דרכה כללית, היום זה דבר של יום-יום בכל הארץ, לצערנו הרב, אבל זאת היא המציאות. הכל חזית היום, כולם. לא רק החיילים והשוטרים, אלא גם האזרחים היום בחזית, ממש בחזית. אז זה הדרכה פרקטית, אני אומר, נדע בדבר הזה. להיות זהיר מאוד, ולראות דברים שהם מסכנים אזרחים או אותנו או משהו כזה, לא להסס ולא להתלבט. ומיד לפעול מה שלפעול, כמובן רק להיזהר שלא יהיה מכוחותינו, חס ושלום. אז זה מה שאני רוצה לומר כאן לגבי המצב. אנחנו עד היום ניצחנו, נצח ישראל לא ישקר, וודאי וודאי גם ננצח גם במלחמה הזאת. אנחנו לא יודעים בדיוק כיצד תהיה התוצאה, ומתי תהיה התוצאה, אבל תהיה תוצאה לטובתנו. זה היה עד עכשיו, וגם יהיה לעתיד לבוא, בעזרת השם. ועתיד לבוא יכול להיות קרוב מאוד, זה לא צריך להיות דבר רחוק. וכל זה כתוב בתורה, כמה. התורה היא רלוונטית. היא תמיד מלמד אותנו על המציאות שלנו. כזאת ברוך הוא הביט בתורה, הוא ברא את העולם. אנחנו כיהודים מאמינים, מביטים בתורה, ודרך העיניים של התורה רואים את המציאות העכשווית. מעשה אבות, סימן לבנים. הדברים האלה נרמזים כאן, או לא נרמזים, כתובים מפורש אפילו בתורה. כתוב על ישמעאל,
ותראה שרה את בן הגר המצרית אשר ילדה לאברהם מצחק. אומר רש"י, מה זה מצחק? מה זה מצחק? מה זה המילה הזאת מצחק? אומר רש"י, לשון רציחה. לשון רציחה. שרה אמנו ראתה שישמעאל רוצה לרצוח את יצחק. והיה זורק עליו, כתוב, חיצים. כן? יוצאים לשדה, נוטל קשתו ויורה בו חיצים, מה שהיא אומר. חיצים, מה זה חיצים היום? הטילים האלה שהם יורקים, זה מה זה, החיצים, היום זה טילים, זה אותו דבר, אותו, אותה מגמה, אותו עניין. מה אומרת שרה אמנו לאברהם אבינו? לא יודע אם מישהו למד פעם חומש. אני אחזור על מה שכתוב בחומש. שדבר אחד מהתורה לא ישוב אחור. כל מה שכתוב, יתקיים. אומר ברך, כתוב ככה. ותאמר לאברהם, גרש העמה הזאת ואת בנה, גרש אותה. מאיפה? מארץ ישראל. כי לא יירש בן העמה הזאת עם בני, עם יצחק. והקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, כל אשר תאמר אליך שרה, שמע בקולה, כי ביצחק יקרא לך זרע. דהיינו, הוא יירש את ארץ ישראל. גם הרצח הראשון בהיסטוריה של קין שרצח את אחיו, את הבל, היה בדיוק על רקע זה של ארץ ישראל, ככה אומר רבי יהודה הלוי בכוזרי. שהוויכוח ביניהם היה, לא היה ויכוח, הוא פשוט קם עליו ורצח אותו, כי הוא ידע שהוא יירש את ארץ ישראל. מאז ועד היום המגמות האלה עדיין קיימות. אבל כאמור, כל מה שהקדוש ברוך הוא הבטיח לנו ונשבע לאבותינו, שארץ ישראל כולה תהיה בידינו, היא תהיה בידינו, היא כבר בידינו, עדיין לא כולה, אבל כולה תהיה. כי מה שהקדוש ברוך הוא מבטיח, הוא מקיים. הוא מקיים עכשיו, יקיים לעתיד לבוא בעזרת השם, נזכה לגאולה שלמה וישועה שלמה, ולחודש טוב לנו לכל עם ישראל.